נקודת פרישה ראשונה, עוד ארבעה, בלי עזרות. נראה כמה זמן תצליחי לשרוד, כי זה מעניין עכשיו. כן. טוב, לינור, אז מי הבא בתור שמו לא צריך כראש בראש? מספר שבע. מספר שבע, שלום לך, ערב טוב. ערב טוב. איך קוראים לך? יניב יוסיפור, בן 29, מיבנה, במקור מחולון. יניב, מה עושה בחייך ככה? עיתונאי, כתב ספורט. אתה המצאת השפה משלך, נכון? זה התחיל בקיצורי מילים, אחר כך זה עבר לכישורים, וזה הפך, תפס בכל מקום, ו... אז בוא תשעשע את הציבור, איך קוראים לשפה? פאוול, בוא נתכן לדוגמה יותר זה. עכשיו אני מאוד פוזנן. מה? עכשיו אני מאוד פוזנן, כי להחתי קארט ומצבי אגום תעודת, ויחד עם זאת אני חש חזק שבמטבע בער יש יוסי עם ג'וקר, ואז מצבי פאביו. רגע, מה זה פוזנן? מה אמרתי שהפוזנן, קבוצה בליגה הפועלים קוראים לה לך פוזנן, לך לחוץ, אני מאוד לחוץ, עכשיו אני פוזנן, כי להחתי מולי קצורין, מולי קצורין, אתה מכיר את המאמן כדורסל הזה, אז קצורין, ניצבת קארד, קארד זה כינוי לקרדיולוג, זאת אומרת חכם, מישהי גאונה מאוד, ניצבת מולי, לכן הסיכויים שלי לזכות נטחו, נטחו בפרס, בפרס נטחו, הסיכוי שלי לזכות בפרס הוא מאוד מאוד קלוש להחתי, ויחד עם זאת אני חש שבמטבע באר, זאת אומרת שבע, באר שבע, יש יוסי, שחקן עבר בצפרים חולה שתשעים שמונה קורא לו יוסי אלפיה, זאת אומרת יש פה אלפיה עם ג'וקר, ככה שהיא נופל וכולם זוכים, ולכן אני בהחלט נפלתי בהגרלה במטבע הכי לא נכון. אל תהיה פוזנן. לא, אני לא פוזנן, נראה לך שאני פוזנן. אני פה הפוזנן. מי זה? היא פוזנן. אני פוזנן. אתה פוזנן? כן, כמו אני לך, קיבלתי זרם שיש פה ג'וקר, אתה מבין? נכון, קיבלת זרם. אוקיי, אז אני קצת פוזנן עכשיו. לינור ויניב, בואו נשחק פוזנן על המיליון. יניב, שאלה ראשונה אליך, הנה השאלה. משחק שבו משתתפים מלך, מלכה, רץ וצריח. אני יודע את התשובה, אבל אני אקח את הזמן קצת. לא, לא. שחמט. טוב, תודה. לינור, בבקשה, בלי עזרות, ראש בראש שני. הנה השאלה. משחק שבו משתתפים חלוץ, בלם, קשר ושוער. כדורגל. זה נכון. הנה, את בכלל לא פוזנן. יניב, חוזרים אליך, גבר. מספר השחקנים על המגרש בקבוצת כדורגל. 1-3-4-5-8-9-10. 6, זה נכון. לינור, בבקשה. ראש האופוזיציה בכנסת ה-20. יצחק הרצוג. זה נכון. חוזרים אליך, יניב. יושב ראש הכנסת ה-20. ציפי חוטבלי, רובי ריבלין, יוסי מילשטיין. 12 שניות. רובי... אך, קייאות לי, שר, אין, כמו הנבחרת אני. מירי שילוני, יוסי וייסליב, נימר אבו זה, עד הבית לעולם, 13 זה בדם. מה קורה? תפיל, תפיל אותי. מה קורה שם? הכל בסדר? אתה רוצה מכאן עם תחושה פוזנן? לא, תחושת עצב מאוד גדולה. יולי אדלשטיין אגב, זאת התשובה? לא, אל תהיה מאוד עצוב, אל תגזים. אני עצוב כי קיבלתי זרם חזק שפה הג'וקר, אתה מבין? קיבלתי זרם, קיבלתי זרם. אני מרגיש שזה מרגע שיצא לי הכדור בהגרלה, אמרתי פה נמצא הג'וקר ואכלתי אותה. אתה רוצה לראות מה יש במטבע שלך לפני שאתה... אני חותם לך, יש פה ג'וקר, נו. איך אומרים מטבע בפאוול? אומרים אין מטבע, אבל השטר יש מילה, זה אסף, אסף השטר, אז פה נרמש אסף. אוקיי, באסף מספר 7 יש. במטבע מספר 7 יש, תראה אם אתה לא יוצא מכאן, כי אמרת שקיבלת זרם, קיבלת ג'וקר. זה הזרם שיש כאן, 50,000 שקל בן אדם. יניב, להתראות. וואו, איזה איש, לינור זייליג, מפה לשם, היו לך 1,000 שקלים ויש לך 51,000 שקלים.